אחד הפרויקטים האחרונים שאנחנו הולכים לשמוע עליהם עכשיו הוא הפרויקט של מרבד הקסמים, זה ממלכת המוזיקה. ג'ני, ספרי לנו ממש בשתי מילים על הפרויקט. אנחנו נותנים במה לכל אומן להופיע, אנחנו הולכים להופיע בכל ערוצי הילדים עם השירים האלה, אבל זה פרויקט מיוחד, פרויקט חברתי של אומני הילדים ששרון מלכה מנהל אותו, בזכותו הכל התחיל. וכתבתי שירים באהבה גדולה ואנחנו הולכים לבצע אותם ולהופיע בכל הבמות על מנת שיכירו את אומני הילדים, כי הם מוכשרים והם מדהימים ואני מתה עליכם. על גבו של מרבד הקסמים, מתחתי מקומות מדהימים, זה היום בו אני ארחב בעולם, כי היום הוא היום המושלם. ונפגוש שם המון ציפורים וכולם יברכו כך אותי בלב.